מצרכים. 2 כוסות סוכר, 4 ביצים, 1 כף תמצית וניל, 120 גרם חמאה ו120 גרם שוקולד מריר, כוס קמח וצ'וקולד צ'יפס. והשוקולד מריר שיהיה איכות טובה. אז שמתי פה 4 ביצים ו2 כוסות סוכר. אני אשים קצת פחות, קצת תרפה. לא, מתוק, מתוק. קצת תרפה למה שהיא שמה פחות, זה היה מתוק שלו. אז זה כבר הבנתי יספיק. גם גרעין בורן לזה אחרים. אז עברו 30 דקות, העוגה צריכה להיות יציבה. בעזרת השם. לא, היא לא צריכה להיות יציבה. מה שכותבים שם, שאסור שזה יהיה overcooked. אוקיי? אז הנה זאת העוגה, ואנחנו נותן לה להתקרר, היא תהיה יפה, עוד כשהיא תהיה קרה. כן, יום. לא לגעת.